שלום לכם צופות וצופים יקרים, אנחנו מארחים שוב את עורך דין מוטי קדוש, לשעבר יועץ השרה לשוויון חברתי, חברת הכנסת מירב כהן, שעסק אצלה בתחומי מניעת עושק קשישים וסיוע לקשישים בנושאים שונים. היום נשוחח על חשיבות עריכת צוואה. מדוע אנחנו צריכים, כאנשים מבוגרים, שתהיה לנו צוואה לבני משפחה או לאחרים, במידה ואין לנו בני משפחה קרובים, מדוע צריך את זה בכלל? שלום יוחאי. אז קודם כל, כשאנחנו מדברים על צוואה, נסביר במילים פשוטות מה הכוונה. צוואה, דומה לשם שלה, אדם מצווה מה יעלה בגורל רכושו, ומה יקרה עם הנכסים שלו לאחר שילך לבית עולמו. בעצם כאשר אנחנו עורכים צוואה, אנחנו מצווים את הרכוש שלנו לאנשים אחרים. אנחנו בעצם קובעים לאחר מותנו מה יעלה בגורל הרכוש שלנו. ולמה זה חשוב? היום אדם שלא עורך לעצמו צוואה, הרכוש שלו יחולק בהתאם לחוק הירושה. חוק הירושה קובע מי הם היורשים על פי דין, שזה תלוי במצב המשפחתי של אותו אדם, אבל זה יכול להיות אשתו וילדיו, בהנחה ואשתו בחיים, אז האישה והילדים מתחלקים חצי חצי ברכוש, כלומר אותו אדם הולך לעולמו, הוא מוריש את כל רכושו בחציו לאישה ובחציו לילדיו. אם אין לו אישה, אז הילדים. ויש חוק הירושה מגדיר לנו מי הם יורשים על פי דין, הורים, הורי הורים, הורי הורים, אחים, זה יכול להיות כל מיני דברים. אבל זה באופן ככה גדול. ומי שלא נשוי ואין לו ילדים? אז מי שלא נשוי ואין לו ילדים, אז הורי הוריו, הסבא והסבתא שלו והצאצאים שלהם. החוק מגדיר הורי הוריו וצאצאיו. כלומר, זה יכול להיות שהרכוש שלו יועבר לסבא והסבתא שלו או לילדים שלהם. כלומר, לאחים של ההורים שלו או לילדים שלהם. כלומר, לדודים. זה מעגלים שלישיים ורביעים. זה לשם, זה ילך בהנחה. והוא לא עשה צוואה. ואם זה אדם ערירי לגמרי, שאין לו קרובי משפחה בכלל, והיה לי דיון כזה בבית המשפט ממש לא מזמן, במקרה כזה רכושו יעבור אחר כבוד למדינת ישראל, שהיא היורשת החוקית, במקרה שלאדם אין למי להוריש את רכושו. אז למה חשוב לערוך צוואה? צוואה בעצם מסדירה את חלוקת הרכוש לאחר מותו של אדם. אדם עבד במשך כל ימיו ורכש לעצמו רכוש מסוים, וחשוב שזה יועבר בצורה שהוא בוחר ולא שהצורה שהחוק מורה לנו. יש לא מעט סיפורים, אפילו המון סיפורים, על סכסוכי אחים והורים ודודים, סכסוכי משפחה שהחלו לאחר מותו של אדם בעקבות הסכסוך על הרכוש שלו. ומדוע זה קרה? ברוב המקרים, כי הוא לא השאיר צוואה, והרכוש התחלק בהתאם לחוק. ואז מגיעים כל מיני בני משפחה שטוענים שיש להם חלק בנכס הזה או בחלק אחר, ואח אחד טוען שהאבא אמר לו בעל פה שמגיע לו לקבל XYZ או יותר. מתחיל כל מיני סדרה של התנצחויות שגוררת את כולנו לבתי משפט, לדיונים ארוכים וקשים ואמוציונליים, מאחר בדרך כלל מדובר בריבים של משפחה. וזה דבר מאוד לא נעים לראות את הילד מעיד נגד האמא בבית משפט וטוען שהיא כזאת או אחרת, ומתיחים האשמות נוראיות האחד בשני, וזה פשוט לא מומלץ. אני נתקלתי לפני שנתיים, הייתה כתבה מאוד גדולה של אחת העיתונאיות באחד הערוצים, על חשמלאי שהתלבש על קשישה באחד הערים בארץ. נכון. ובעצם קיבל ממנה סוג של ייפוי כוח או צוואה שהכל עובר אליו, שהרכוש עובר אליו. כאילו היא הייתה אהובתו, היא הייתה בת 80, הוא היה בן 30 או בן 40. ויש מקרים כאלה, שמעתי על עוד דרך עורך דין שלי שנתקל בדברים שמישהו אחר הלך והחתים אנשים מבוגרים על כך שהרכוש שלהם יעבירו את זה אליו בכל מיני תואנות. נכון. איך מתגברים על זה? כי זה גם קשור לצוואה. נכון. אז יש המון מקרים של אנשים שמצווים לאדם אחר, רכוש או את כל רכושם, ניקח את המקרה שסיפרת עליו. החשמלאי והאישה המבוגרת.
בוא, אני לא זוכר את פרטי המקרה, אבל אני מכיר את המקרה, אבל בוא שנייה נתכנס לעובדות שהוא חי איתה משך כמה שנים, ואכן היא ציוותה לו את כל רכושה. אז יכולים לקרות פה שני דברים. או שכל הרכוש שלו יעבור אליה, כפי שכתוב בצוואה, אם אכן זה היה הרצון שלה, אבל מה שקרה שם, הילדים התנגדו וטענו שהצבא נעשתה בהשפעה בלתי הוגנת או נעשתה שלא כדין. ואז אנחנו מגיעים לבית המשפט ובודקים איך נעשתה הצבא. מה היה המצב של המצווה שעה שערך את הצבא, הכשרות שלו, מה הוא ביקש לעשות שם. לכן כשאני מדבר על חשיבות צבא, אני אומר קודם כל חשוב לערוך צבא בשביל להסדיר את חלוקת הרכוש באופן ברור, בשביל למנוע סכסוכים. בדיוק בשביל המקרים האלה, בשביל להגיד שהרכוש מתחלק בצורה כזו או אחרת, או בצורה שהיא לא שווה או לא שוויונית, ואם אנחנו בוחרים לעשות חלוקה בצורה שהיא לא שוויונית, אז אני ממליץ להסביר למה. יש כל מיני דרכים לעריכת צוואה. עכשיו, כשאנחנו מגיעים לערוך צוואה, חשוב שנערוך אותה בצורה שהיא פשוטה וברורה, ולא משתמעת לשני פנים. ואנחנו נכתוב את הכל בצורה שהיא מאוד מאוד מפורטת, בדיוק כל יורש מה מגיע לו, ואיך, ובאיזה דרך. ואני, כשאני עורך צוואה, אני קודם כל רואה שהאדם מולי הוא כשיר לערוך צוואה. אותה גברת שערכה צוואה, אני לא יודע מה היה המצב שלה באותו יום שערכה צוואה, אבל לא, אין בעיה להתחקות ולראות. אני גם אם אני רואה שהאדם הוא קצת, בפרומיל, נוטה לאיזושהי תחושה של מבולבלות, אני מבקש ממנו לגשת לרופא כזה או אחר, בדרך כלל אני ממליץ לפסיכוגריאטר, שיעשה לו הערכה. שיביא מסמך שהוא קשיר והוא מבין את המציאות והוא תופס את המציאות בצורה ברורה, ככה שאני יכול לערוך לו צבא בלי חשש. ואם הוא הביא מסמך והאדם צלול והכל תקין אתו והוא מחליט שהוא מצווה את כל רכושו לחשמלאי, אז זה חוקי. אני לא יודע ספציפית מה קרה במקרה הזה, אבל בוא נצא מנקודת ההנחה שהגברת הייתה צלולה והעורך דין שערך את הצבא ערך אותה בצורה טובה וירד לפרטים והביא חוות דעת מרופא וראה שהגברת באמת ובתמים מבקשת להעביר את כל רכושה הרב לאותו חשמלאי, והיא הייתה קשירה בו זמן שעשתה את זה, אז זה הרצון שלה, ואנחנו נכבד אותו. אבל אם יהיה חסר לנו את המסמכים האלה, זה יכול ליצור בעיות. לכן כשאנחנו עורכים צוואה, חשוב לערוך אותה בצורה טובה. צוואה כזו שיהיה מאוד קשה לתקוף אותה אחר כך בבית המשפט ולטעון כנגדה טענות. יש לי שתי שאלות, סליחה, בנושא הזה. גם שוב מניסיון אישי. הורי זיכרונם לברכה, ערכו צוואה, אנחנו סך הכל הייתי בן יחיד, עשו את זה לפני קרוב ל-30-40 שנה, ומצבי המשפחתי השתנה בצורת נישואי, ילדיי וכיוצא בזה ודברים אחרים, ואמי, זיכרונה לברכה, הייתה במצב שכבר הייתה אלמנה, ושאלתי אותה אם היא תרצה לערוך את הצוואה מחדש, כי הצוואה הייתה כביכול רק אליי עם כל הנכסים, והיא יודעת שיש לה נכדים וכיוצא בזה, ואז ערכנו צוואה מחדש. האם דבר כזה מקובל? האם צריך לעשות את זה? או שמשאירים מטבע הדברים, ברור שאם אני יורש יחיד, ברור שאם יש לי אישה וילדים, זה מילא מתחלק ביניהם. טוב, זה קודם כל זה לא ברור, ואני אענה קודם כל על השאלה הראשונה. אין בעיה לערוך צוואה, ואז לערוך צוואה חדשה. צוואה מאוחרת גוברת. אדם ערך צוואה, ואחרי 10 שנים, כמו שאתה מתאר, המצב השתנה. זכותו מלאה לערוך צוואה חדשה, והוא יכול לסתור את כל מה שהיה בצוואה הקודמת. אם יבחר בכך, ואם הוא קשיר, ואם ערכנו צוואה כמו שצריך. עוד פעם, אני חוזר לזה. לגבי השאלה השנייה שלך, של הגלגולים של הצוואה. אנחנו נכנסים פה לדיני משפחה, זה תחום אחר, אבל באופן כללי. ירושה שאדם מקבל מהוריו או מאדם אחר, זה נקרא נכס חיצוני. זה לא תמיד נכנס לפול המשפחתי, זה כבר תלוי אם יש הסכם המון או אין הסכם המון, עניין אחר לגמרי. כלומר, העובדה שאמא שלך, עליה השלום, קיבלה או הוליכה, הורישה לך רכוש מסוים, זה לא עובר באופן אוטומטי לאשתך או לילדים שלך. זה תלוי. נכון שאשתך והילדים שלך הם יורשים חוקיים, אז זה אמור להגיע אליהם כביכול בדלת האחורית. אבל אם ערכת צוואה והחלטת לצוות את הרכוש שלך בצורה אחרת ולא שוויונית, והחלטת שאשתך תקבל סתם, לדוגמה, X אחוזים והילדה מספר אחר, זה בסדר, אם ערכת צוואה. אם לא ערכת צוואה, אכן הרכוש הזה יגיע באמצעות חוק הירושה ביום מן הימים לאותם יורשים חוקיים שלך. הכל תלוי באם ערכת צוואה או לא ערכת צוואה. זה הפתרון האולטימטיבי. אוקיי, ודבר נוסף בנושא הזה, בצוואה בדרך כלל נדרשים להיות עדים. נכון. שחותמים.
והיה והעדים הלכו לבית עולמם גם כן. מה קורה עם הצבא? אז יש באמת שלוש דרכים לערוך צבא. צבא בעדים, כמו שאתה מתאר, צבא בכתב יד, וצבא מול רשות. אכן, העדים הולכים לעולמם, אבל החתימות שלהם נעשות בנוכחות עורך דין. זה לא שהעד חותם. בדרך כלל, העדים זה עורך דין ועוד עורך דין מהמשרד, או מישהו ש... או אחרים דווקא. אגב, העד לא יכול להיות מישהו שהצבא מצווה אליו. כלומר, אם הבת שלך היא יורשת שלך, היא לא יכולה להיות עדה. ברור. אז יש עדים, ורואים את החתימה של העדים על הצבא, וגם הם הלכו לעולמם. החתימה שלה ישנה, אפשר לבדוק באמצעות חוודת גרפולוגית, שאכן חתימת העד תואמת לעד, ואין פה משהו אחר. בדרך כלל אם זה בעיה, אבל אם זה מגיע לפתחו של בית המשפט, אז עושים חוודת גרפולוגית, לא נתקל. מוטי, אנא ממך, סכם מדוע אנחנו זקוקים לצוואה, להמשך הבינדורי, או בכלל מבחינת החשיבות שלה. בבקשה. קודם כל, חשוב לערוך צוואה מכמה סיבות. הסיבות העיקריות שלהם זה הביטחון האישי שלנו והשקט הנפשי שלנו, שהרכוש שלנו יגיע למקומות שאנחנו מבקשים שיגיע אליהם. לא בהכרח בטוח שכאשר אדם לא עורך צוואה והרכוש שלו יתחלק לפי חוק הירושה, הוא יגיע לאן שהוא מבקש. ייתכן מאוד שהוא יגיע למקומות שלא בטוח שהמצווה רצה שהוא יגיע אליהם. לכן בכל גיל חשוב לערוך צוואה, מאחר ויש נישואים שניים או גירושים או פרידה או כל מיני דברים שמאלצים אותנו לשמור את הרכוש שלנו ולוודא שהוא מגיע לאן שאנחנו מבקשים. על כן, עריכת צוואה חשובה בכל גיל, וחשובה בשביל לוודא שהרכוש שלנו, שעמלנו עליו והוא שייך לנו, יגיע למקומות שאנחנו מבקשים שהוא יגיע אליהם ולא לשום מקום אחר. זה דבר ראשון על חשיבות צוואה. האספקט השני של חשיבות צוואה זה מניעת הסכסוכים. אנחנו רואים המון המון סכסוכים עקב חוק הירושה, וכאשר אנחנו באים ועורכים צוואה, ועורכים אותה בצורה ברורה, וכמו שצריך, אנחנו בעצם מונעים את הסכסוך המשפחתי או החברי. ואנחנו גם נכניס מנגנונים בצוואה שצופה את הסכסוך. נניח אדם הוריש לילדיו נכסים מסוימים, ובין היתר הוריש עסק. והעסק במרוצת השנים נחלש, ויש סכסוך בין האחים. אח אחד רוצה למכור, אח אחד רוצה להשאיר. אנחנו כבר נשאיר מנגנונים בתוך הצבא. נניח נצווה שאם יש סכסוך, אז לאח אחד תהיה אפשרות לקנות את האח האחר, ואם הוא לא מסכים, אז נמכור את העסק ונחלק. לחילופין, היה לי מקרה שאבא הוריש שטח חקלאי, תייצו איתי עם הילדים מה נעשה. חלק מהילדים, הוא אמר לי מה יקרה אם חלק מהילדים ירצו למכור, וחלק ירצו להמשיך. אמרתי לו, תשמע, זה קורה הרבה. בדרך כלל נותנים מנגנון פתרון. קובעים שאם מעל, סתם דוגמה, 60% מהיורשים מבקשים למכור, אז מוכרים, עושים מנגנון של מכירה או מנגנון של הפשרה והמשכה. לסיכום, okay. חשוב לערוך צבא, חשוב לערוך אותה בצורה ברורה, יהירה ומהירה. ועם עורך דין. ועם עורך דין, כמובן. או עורכת דין. או עורכת דין, לא חשוב. יפה. ומתומצתת. ולאחר שסיכמנו את נושא עריכת הצוואה, בואו נדון בנושא שנתקלתי בו לאחרונה, גם מתוך כך שעשיתי קורס של תמיכת קבלת החלטות עם משרד המשפטים, למה זה חשוב, למה צריך להתעסק עם זה, למה צריך אדם בגילי להיות תומך החלטה לאדם אחר, ולמה צריך את משרד המשפטים בשביל זה. תראה. אני לא מכיר את ההוראה הספציפית במשרד המשפטים, אבל אני למשרד המשפטים, אבל אני אסביר שנייה על תומך החלטות. תומך החלטות זה מושג שהוא תפס תאוצה בשנים האחרונות, כי יש לו חשיבות. בעצם תומך החלטות זה אדם שהוא מתמנה על ידי בית המשפט כתומך החלטות לאדם אחר. אותו אדם צריך לבקש שימונה לו תומך החלטות. הוא יבקש שמישהו אחר יעזור לו. עכשיו, תומך החלטות כשמו כן הוא תומך באדם אחר לקבל החלטות. האדם האחר צריך להיות אדם כשיר. זה לא אדם שכשרותו נפגמה המשפטית או השכלית, או שיש לו איזושהי דימנציה או מחלה אחרת שמונעת ממנו לתפקד. כי אם הוא במצב כזה, אז או שהוא היה צריך לערוך לעצמו ייפוי כוח מתמשך ולהגדיר מה יקרה, או שימנו לו אפוטרופוס. כלומר, אדם שמבקש תומך החלטות, זה צריך להיות אדם שהוא באופן קרוב לוודאי צלול ויודע לקבל החלטות, הוא פשוט נעזר בנושא מסוים. אני אתן לך דוגמה. גברת מבוגרת, מבקשת להחליף את המטבח שלה. והיא רוצה לשם כך לנטול הלוואה מהבנק או מחברת אשראי. והיא לא יודעת בדיוק מה זה אומר פריים פלוס אחד או פריים פלוס חצי. היא לא מבינה בתנאי ההלוואה.
ובאופן כללי היא צריכה סיוע ברמה הכספית. היא מקבלת גמלאות ופנסיה, והיא לא מצליחה לנהל את ענייניה הכספיים בצורה טובה. היא שוכחת כרטיסי אשראי או שוכחת את הקוד, יש לה בעיה בהתנהלות הכלכלית. אז מגיע אדם, זה יכול להיות הבן שלה, הבת שלה, הקרוב, שכן, זה גם יכול להיות, אגב, תומך החלטות מקצועי בתשלום או בהתנדבות, זה תלוי. ואותו אדם יעזור לה לקבל החלטות. הוא יישב איתה ויסביר לה מה מהות ההלוואה, הוא יסביר לה איך להתנהל נכון עם חשבון הבנק, איך היא יכולה למשוך כספים מבנקת כזה או אחר, או לפנות לעריכת מסמך מול הבנק. בעצם הוא יתמוך בה, הוא יעזור לה לקבל את ההחלטה שתטיב איתה, הוא יעזור לה להבין מה זה אומר ההלוואה ואיפה לקבל את ההלוואה הכי טובה, אם אפשר. אבל חשוב לציין, תומך קבלת החלטות לעולם לא יכול לקבל החלטה במקום האדם שהוא תומך בו. הוא עוזר לו, הוא תומך בו לקבל החלטה. הוא גם לא יכול לחתום עבורה. הוא לא יכול לקחת כסף. לא. קודם כל, אם יש לו איפוי כוח, אז הוא כן. לגבי לקחת כסף, אם הוא תומך החלטות בתשלום, אז כן. אם בהתנדבות או במשפחה, אז לא. מה שנקבע. תומך קבלת החלטות, יש גם תנאים שהחוק מגדיר מי בכלל יכול להתמנות כתומך קבלת החלטות. זה חייב להיות בגיר, זה חייב להיות אדם שהוא בעצמו לא מונה לו אפוטרופוס, או שאין איפוי כוח פעיל בעניינו, שהוא עצמו קשיר להתמנות כאחד כזה. והוא בעצם עוזר לאדם, תומך בו לקבל החלטה. זה לא חייב להיות עניין רכושי, זה גם יכול להיות תומך קבלת החלטות בדברים אחרים, רפואי. אדם שלא ממש מבין מה אומר הליך מסוים, אז אדם אחר יעזור לו ויסביר לו שההליך הרפואי כרוך תומן בחובו החלמה של תקופה מסוימת, והוא יעריך בבית חולים מסוים, ומי שינתח אותו זה הרופא כזה וכזה, והוא ייתן לו פרספקטיבה בצורה יותר פשוטה ובהירה על מה ההליך שהוא הולך לעבור, והוא יתמוך בו ויעזור לו לקבל את ההחלטה. אבל שוב, חשוב להגדיר שתומך החלטות לעולם לא מקבל החלטות במקום האדם הנתמך. הוא יסייע לו, הוא יעזור לו, הוא יסביר לו, אבל הוא לא יקבל החלטה במשמו, הוא יתמוך בו. אחד הדברים שאנחנו קיבלנו בקורס, הביאו לנו דוגמה שבעצם השופט שביקשו ממנו למנות אפוטרופוס לאיזושהי גברת, החליט תוך כדי דיון עם הגברת שהוא לא ממנה אפוטרופוס, אלא שהשירות הסוציאלי יחפש תומך או תומך את ההחלטה. כן. נתקלת בדברים כאלה? כן, יש דברים כאלה, ומהסיבה הפשוטה. היה לנו פרק על אפוטרופסות. ושם אני הסברתי כמה האפוטרופוס, המינוי כאפוטרופוס, הוא כלי קשיח. הוא כלי שבעצם שולל מהאדם את קבלת ההחלטות שלו, והוא מאפשר לאדם אחר להחליט במקום האדם. לכן בית המשפט, כשהוא מתכנס לקבוע מינוי אפוטרופוס לאדם, הוא לא ממהר לתת לאדם אחר אפוטרופסות על אדם מסוים, כי הוא בעצם שולל את החירות שלו. הוא ירצה לראות חוות דעת ולראות שהאדם שמבקשים למנות לו אפוטרופוס הוא אכן פסול כשרות משפטית, והוא לא יכול לנהל את ענייניו. יכול להיות שבמקרה הזה שהביאו לכם בקורס, ראו אדם שאולי לא מאוד סלול, ואולי לא מאוד מבין בענייניו, אבל הוא גם לא ברמה שהוא צריך אפוטרופוס. כלומר, הוא יודע לנהל את חיי היום שלו, הוא לא מבין בנושאים, הוא צריך קצת עזרה, אבל זה לא אומר שצריך למנות לו אפוטרופוס. אז הוא שלל את בקשת המינוי אפוטרופוס, והמליץ על קבלת תומך החלטות שיעזור לו בדברים שהוא מתקשה בהם, וזה מצוין. תודה רבה לך, עורך דין מוטי קדוש. היום שוחחנו על שני נושאים מאוד חשובים. עריכת צוואה, מדוע היא חשובה, ועל נושא אחר, שהוא קבלת, תומך בקבלת החלטות, שחשוב לנו כאנשים מבוגרים, שיהיה מישהו שיסייע לנו, במידה ואנחנו צריכים, לסייע לנו בקבלת החלטות, בחיינו, בכל נושא שצריך. נשמח לארח את עורך דין מוטי קדוש בנושאים אחרים בפעם הבאה. תודה רבה לכם, צופות וצופים יקרים, להתראות.